בוקר טוב, שלום רב, שלום רב, אהוג דונר, שלום רב. אתם אולי רחוקים ממשפחותיכם בחג הקרוב, ולכן כל כך היה חשוב לי לבקר אתכם כאן, להביא לכם את חיבוקו של העם כולו. אני רוצה לשלוח גם חיבוק אמיץ למשפחות השכולות, למשפחות החיילים הנעדרים ולפצועי ונכי צה"ל שעדיין מצויים בשיקום ארוך ומפרך. מי ייתן ותהיה זו שנה של בריאות והחלמה לכולם. אני נושא תפילה יחד איתכם, חיילות וחיילים יקרים, שהשנה הבאה עלינו לטובה תהיה שנה של ביטחון אמיתי ושל אהבת האדם. שנה טובה ומתוקה לכם ולבתיכם ולמשפחותיכם ולכל עם ישראל יחד עם כולנו. תודה רבה. חיילים, לוחמים אדירים, לחיים טובים. לשנה טובה, נכתב ונחתם כולנו. שנה טובה.